הלו, כוסי, חפשת גבר אמיתי. אתה רוצה סתירה? דבי. הופה, לימור. רבי אופר נמצא? לא, מה את צריכה? אתה רבי אופר? לא, נו, כמה את צריכה? אני צריכה גראס ב-100 שקל. אבל שיהיו פרחים יפים ובלי זרעים, טוב? דיר בלק, אתה בורח. הלו, זה רבי אופר, מה המצב, גבר? הלאה, שולט אתה. שולט מספר אחד, השליט. תשמע, מנה חמה, נחש מי בא לסעוד? החברה של השוטר מהתישוד. מה לעשות? הודעה, הודעה, יום קצר היום, מה? סבבה. סבבה, מה שתגיד, אחי, מה שתגיד. ביי. איך את זה תן לה רבע קילו? רבע קילו ב-100 שקל. הלקוח 150,000. פרס! מה אתה שואל שאלות? צ'יקו. מה? עצרו אותך פעם. פעם אחת. פעם שנייה יותר כיף.